בדמיון של חנן, כתבה ריקי זקן. השמש של חנן מרובעת ויש לה כנפיים וגבעול והיא פורחת. השמיים של חנן ורודים ועפים שם אברדים בין עננים קטנים לבנים, הוא לא בונה שם בניינים. וכולם אומרים לו, היי חנן, השמש עגולה והיא זורחת כל הזמן. וכולם אומרים לו, היי חנן, השמיים כחולים ולפעמים מעונן. אבל השמיים של חנן ורודים, הוא שט עם הרוח על סירות צבעוניות. אם הייתם יודעים לשתוק כמו שחנן יודע, הייתם מבינים. שאם בראש שלכם לעוף, אתם יכולים, כי בדמיון אין כללים.